You have an order of the day. He won't Mashiach. בשם עם ישראל בארץ ישראל, תבוא לבקרנו, תקיים מעט את המצווה הרביעית של ספר המצוות של הרמב״ם, יישוב ארץ ישראל, לשבוע שבועיים, כבוד הרב, אני מאוד מבקש, זה יועיל לכולנו לחזור בתשובה שלמה, גאולה שלמה, ואולי יזרז את ביאת המשיח. אנא. אם תכתב לי תשובה אשר על פי המחה מותר לי לחזור לאחר חיים ליצס הברית שבואי לעזור היהודים כאן, אזי עודם בזה עם התשובה שלו היא בטריקת גמור, זה הפסק המחה שלעזור כל היהודים כאן חסרים שלישים מבלנים יותר משלישים מבלנים והיא אשר היהודים מאצס הברית והיהודים מרוסיה חלק מהם מתיישב בארץ ארצות הברית וכשיבוא לכאן צריך להזכר מהקרקע מוכשר שימשיכו כאן ביהדותם ואיזה בעיה קלה כל כך שאפשר למצוא פתרון גבעי במוקם אחר והם יהיו במוקם אחר ויוד הלוואי שיש מליטי לי כשאני אהיה בסמיכוס מקם בהם אם אהיה בארץ אחר במדינה אחרת אפילו במדינת ארץ ישראל אבל באיש מליטי לי כגמרי שתהיה בהם בצס הברית והבהרה שאני התנזבתי עצס הברית ואני מסחר את זה אבל רק לשבוע. לא מעניין מה שהשכר טוב זה כי כאן נשארים שלושה מיליון יהודים ובבד שהם יבקשו איזה בכל העניינים האפשריים. תודה רבה.